קשורה לאילוצים הלשוניים. יש פה משלב, ז'אנר. אוקיי. כמובן זה אחד ה-core constraints בתרגום כתוביות. שוב, שפה מדוברת, אנחנו חייבים להתאים את השפה לדובר. אם זה קריין בשפת המקור, באנגלית, אז אנחנו לא ניתן לו שפה נמוכה בעברית, והפוך, אם זה מישהו שמהרחוב או מהשכונה, אז לא ניתן לו שפה גבוהה. מאוד חשוב העניין הזה, זה הקו הדק בין... נכון, משלב וז'אנר. הקו הדק בין אקוויוולנטיות ואדקוואטיות, כל הזמן יש מתח פה. אז אחד הדברים העיקריים זה כאמור קיצור הטקסט תוך שמירה על לכידות, על קוהרנטיות. אז כל דבר שאפשר, אם אפשר, אנחנו נקצר. עכשיו אני עוברת לאילוצים הלשוניים תרבותיים, שפה אני יותר אשים דגש על הניואנסים תרבותיים, מטאפורות, משחקי מילים. את המטאפורות אנחנו נדבר בהרחבה. יש גם עניין של מרן, אם אתם מכירים, אני אעבור על זה בכתובית הבאה. כתוביות כמודל אוריינות, אנחנו לוקחים בחשבון שהשפה שלנו היא השפה שרואים, בין אם היא תרגום או תמלול, זה לא משנה. לכן חשוב שהשפה עצמה תהיה דקדוקית ונכונה. תרגום הוא בידיעה שאנשים, הרבה אנשים רואים את זה ולומדים מזה. אז זה גם עניין תרבותי, זה לא כמו לתרגם ספר, שזה מכובד בפני עצמו, אבל פה ההתייחסות היא אחרת בידיעה שהרבה אנשים צופים בזה והרבה אנשים גם לומדים מזה. לבדוק, פשוט לבדוק, אם משהו, כי חלק מהעניין שאנחנו מתרגמים, זה שהשפה בעברית תיראה כמקור, היא לא, של כמה שפחות traces of translation. אז דברים כאלה אמורים להדליק נורה אדומה ולהגיד, רגע, זה לא הגיוני, אני אחפש ויבדוק מעבר. בסדרה בנות גילמור נכנסה ילדה אחת לדיכאון, עלתה לחדר והחלה לשמוע מוזיקה. אמא של חברתה הביטה מעלה ורתנה. Oh no, it's the cure. I'd better go and talk to her. אז כמובן שה-The Cure זה שם של להקה.